רב אלוף במילואים בוגי יעלון, בוקר טוב לך אדוני, תודה שהגעת אלינו לאולפן. בוקר אור, עתיד. אתה שמעת את הדיבורים האלה על דחיית הבחירות, אולי, אתה יודע, תחלואה גוברת וכו'? אפשר להסיט את תשומת הלב ממה שקורה לנו כאן, אבל אני לא מתבלבל. אנחנו בקטסטרופה, מי שלא מבין, עם סדר גודל של 40-50 נפטרים ביום. תאר לך ששלושה אוטובוסים מתפוצצים פה ביום, בתקופה שעוד עסקנו בפיגועי ההתאבדות, ועוסקים בכל מיני דברים, עוסקים את האש לכל מיני כיוונים שונים. זה אומר ספין, הסחת דעת מטופשת. ללא ספק, מהמחדל הנוראי, זה מחדל נוראי. אנחנו מדינה שהייתה צריכה להיות היום באפס תחלואה כמו אוסטרליה, כמו סינגפור, כמו טיואן, כי אנחנו מדינה סגורה. אבל מאחר ויש פה שיקולים פוליטיים, אליבא דהרבה פרופסורים, שבעצם, למשל פרופסור חגי לוין שנמצא אצלי והיה שם. פרופסור להט פה לצדך שגם דיבר על ה... על הדיפרנציאציה שלא קרתה בערים האדומות. למשל, דיפרנציאציה, אם צריכה להיות דיפרנציאציה, היום במודיעין עילית התחלואה קרובה ל-30% ובמודיעין 3% ושני המקומות לכאורה סגורים, אבל מודיעין לא מצייתים, מודיעין עילית לא מצייתים. וכמובן, נתב"ג כמחדל. כי הממשלה לא אוכפת, כי ראש הממשלה חושש מהחרדים, כי מה? אני צריך להגיד את זה, לא ברור שיש פה ראש ממשלה שהסתבך בפלילים ומשעבד הרבה אינטרסים, לא רק בתחום הקורונה. לטובת הימלטותו מספסל הנאשמים. אם הוא באמת היה עסוק בלטפל בקורונה, היה מפעיל את משרד הביטחון למשל, סוגיה שעוד לא הופעלה במלואה. מי זה ראש רחל, מישהו יודע? אני יודע למה רחל הייתה צריכה להיערך ולמה היא נערכה. איפה זה? העיכובים של הפעלת פיקוד העורף, מ-1 בספטמבר, למה זה לא הופעל קודם? זה מדהים שאנחנו מדברים בוגי יעלון, שנה אחרי התחלואה, שהחלה התחלואה, על אותם נושאים שדיברת כאן באולפן הזה, גם לפני שנה, גם חצי שנה, ושבעה חודשים, זה נכון. שום דבר לא זז. נכון. טוב, בוא נדבר פוליטיקה. רגע, שנייה, עכשיו הוא אומר, הוא מושך את זה לכיוון החיסונים? כן. בראבו שיש חיסונים. החיסונים זה כבר אחרי שהסוסים יצאו מן האורווה, כמה שיותר מהר לחסן. גם עכשיו, אם לא נתנהג כאילו הנגיף ממשיך, כי פתאום יש וריאנט כזה, וריאנט אחר, אנחנו נמשיך למות כאן במספרים גדולים. אבל אתה כן גדולים. מפרגן לו על החיסונים, זאת אומרת, על המהירות, על ה... אתה שוב, אתה אומר את זה... לא, אני שואל. לא, תראה, קודם כל טוב שיש חיסונים. להפוך את זה לפרסוניפיקציה שזהו וכו' וכו', להעלים את המידע מאנשי משרד הבריאות, שאפילו השר והמנכ״ל לא יודעים שזה אמור להגיע בינואר, אז יש פה פוליטיקה, כי הוא אחראי לחיסונים, הם אחראים לנפטרים. טוב, בוא נעשה פוליטיקה. איפה בוגי יעלון יהיה בבחירות האלה? האם בראשות מפלגת תלם עצמאית, או שמה בחיבור עם חולדאי, עם לפיד, עם מישהו אחר? בכל כוח פוליטי שיביא לזה שנתניהו יפסיק להיות ראש ממשלה. מי שלא מבין שהנזקים שנגרמים פה למדינה, לא רק בתחום הקורונה, הפגיעה בשלטון החוק, מבינים, אבל מר יעלון, תסביר לי בבקשה מה הועילה פרישתך ממספר 2 במפלגת יש עתיד תלם. אני אגיד לך. מקומך היה מובטח, מעמדך היה איתן, השפעת, הקשיבו לך, ואז פיצלת. למה זה היה טוב? כי אני לא מקבל את זה שכל מי שעכשיו יצטרף ליאיר לפיד, שאני מעריך אותו, יהפוך להיות ליש עתיד. אם עכשיו חולדאי יבוא ויצטרף לגוש הזה, אז הוא יהפוך ליש עתיד. אם אני אצטרף, אני יש עתיד, לא. צריך ליצור גוש. יכול להיות שיאיר לפיד יוביל אותו, יכול להיות שמישהו אחר יוביל אותו, אבל הוא של אוסף מפלגות, שבעצם המחנה המשותף שלהם הוא לא הוויכוח על ימין שמאל מדיני, כי זה לא רלוונטי לכרגע. זה איך מחזירים את המדינה למסילה עם הנהגה ישרה ולא מושחתת. הנה, אתה ברור לך שבסוף הוויכוחים על הפרוצדורה, כמו שאמר איתן כבל פעם, וזה הפך לקלט, הוויכוחים האלה מרסקים את המחנה שלכם, ולנתניהו הוא רק מתחזק, הוא כבר על 31 מנדטים, במחקרים, בסקרי עומק, במה שלא תרצה. אני מסכים. ואתם מתפזרים לכל עבר. אני מסכים איתך, עתיל, אני מאוד מודאג. תראה, אם יש כאלה ש... מסכים ומתפצל, מה שנקרא. לא, מה זה מתפצל? אני תלם קיימת על המגרש כבר כמה שנים. נכון, אבל היא לא מביאה מנדטים. כלומר, היא לא עובדת את אחוז החסימה. בוא נגיד את זה. כן, כי... בסדר. יש בעיה עם זה. אני מסכים שיש בעיה, אבל גם שלא עברתי את אחוז החסימה, עם הקמפיין שעשו שלא עובר את אחוז החסימה, שהתחברנו עם בני גנץ, פתאום קפץ... אז אני אומר לך שאני לא עושה קמפיין נגדך, וראיתי את המספרים. אתה לא עובר את אחוז החסימה כרגע. בסדר, אני אומר לך, כל חיבור כזה יביא לעוצמה, להתעצמות. אבל כשאני רואה בדאגה כבר כמה חודשים, לא מהיום, ומדבר על זה עם יאיר לפיד, איך פתאום בנט מוביל, ולא יושב ראש האופוזיציה ויש עתיד תלם, אז בואו נערך אחרת.
ופתאום גדעון סער מופיע, ומקבל את המנדטים של כחול לבן, שלא רוצים את נתניהו. למי נותנים את זה? למי שישב איתו עד עכשיו, עד לאחרונה? למי שגם יושב איתו? תראה, מה שעלול לקרות פה עם ההתפתחויות הפוליטיות הנוכחיות, שנתניהו ירכיב קואליציה של 61, כי יש לו את החרדים, כן, שנותנים לא. לו את התמיכה, חסינות מלאה, סמוטריץ' והחבורה עכשיו, בן גביר וכולי, הצטרפו, בנט לאן ילך? ילך אליהם, כמו שהוא ישב קודם, הוא לא אמר מילה שהוא לא ייכנס. ואז יש לנו פה ממשלה, שבעצם סמוטריץ' שר חינוך, בן גביר שר משפטים, וכל השאר אוקיי, שידור. אבל, לכן אבל, אני, אבל קורא אבל לך, אתה, אני קורא לחיבורים. יפה, מה שאתה עושה כרגע, זה בדיוק התסריט המאוד מאוד ריאלי שיכול לקרות. מצד שני, אנחנו רואים את ההתבחבשות שלכם, בגוש שלכם, אתה וגנץ ולפיד וחולדאי וזליחה ושלח, ומפלגת העבודה, וסליחה אם שכחתי מישהו, הוותיקים, ותיקי ישראל. תגיד, צודק. מה קורה בעוד שבוע? עטילה, מה קורה צודק. בעוד עשרה ימים שאתם, אנחנו בשלושה בפברואר, הרשימות יימסרו בעוד שעתיים. אתה צודק. מה אתה עושה? אתה יורד? מתעסק, אתה מתחבר? מה אתה עושה? אני מתעסק כבר עכשיו בלהתחבר. לא מחכה לארבעה בפברואר. אני מתעסק בלחבר ולהתחבר. אתה יושב עם לפיד, ישבת עם לפיד, אתה בקשר איתו? אני בקשר עם כולם. אני בקשר עם כולם. גנץ מבחינתך הוא אופציה לחיבורים? גנץ, הצעתי לו לפרוש. באמת, הוא עשה כאלה טעויות קשות. עדיין אתה מציע לו את זה? אני הצעתי לו לפרוש. אני חושב שהטעויות הקשות שהוא עשה, כל מה שהסברת כאן כתופעה, זה נובע מזה. אתה יודע, יש לו פי שתיים מנדטים ממך כרגע בסקרים. יש לו חמישה מנדטים, ולך יש חצי מזה, אפילו פחות. ואתה לא פורש. אני מדבר על איכות הבחירות, אני לא אבד כל אחד. אני אנהג באחריות, אבל אני עוסק בלחבר, כי בעצם כבר... אז רגע, תן לי להבין. אם אין קונסטלציה, שנייה, תן לי להבין, זה חשוב. אם אין קונסטלציה של חיבורים, ואתה רואה שאתה מבזבז קולות, כמו שאתה הגדרת את זה, האם האחריות הלאומית תגיד לך, אני, תפרוש בוגי? אני אומר לך בצורה מאוד ברורה. אני לא אבזבז קולות, המאמץ שלי כרגע הוא לחבר את הכוחות, כי באמת, ראינו בשלוש מערכות בחירות עד היום, נתניהו ניסה להגיע ל-61 מנדטים ולא הצליח. כי הרוב לא רוצה אותו, הרוב מבין את העניין. הוא מצליח להרים, כן, פה עכשיו החיסונים זה הקמפיין, דברים, מצליח להרים על יותר מדי אנשים, לרמות יותר מדי אנשים, יותר מדי זמן. אבל צריך לגבש פה את הכוח, שבאמת מבין שהכרעה חשובה עכשיו, היא באמת לא ימין שמאל. האם תהיה הנהגה מושחת? האם תהיה פה הנהגה שמנהלת את המדינה, מתכננת אותה קדימה? מצב הבריאות מתחיל היום? הוא 12 שנה, אבל... ראש ממשלה, ואין פה תוכנית רב שנתית אבל, הבריאות. אבל רגע, שנייה, אני מצטער, אתה יודע, אני מאוד נהנה לדבר איתך לעומק, ולפעמים אנחנו יושבים שעתיים כדי לדבר על תוכניות העומק שלך. מצד שני, כרגע אנחנו במה שנקרא בטקטיקה, לא באסטרטגיות עמוקות. ואנחנו צריכים להסתכל ולהגיד לציבור, אוקיי, מה הוא מקבל בקלפי? האם בוגי יעלון נמצא שם או לא נמצא שם? האם בוגי יעלון יגיד להם, רבותיי, האחריות הלאומית מחייבת שאני אזוז כדי לא לבזבז קולות? האם בוגי יעלון יגיד, אני מבטל על האגו? מה אנחנו צריכים ללמוד מן ההתנהלות של כל כך הרבה פוליטיקאים? שמע, אני מסתכל רגע על אופי שלח. חבר הכנסת מוערך, אני לא חושב שיש על זה ויכוח. פרש ממפלגתו, הלך הקים מפלגה, אתה יודע כמה הוא מקבל? 0.3% בדוק נכון לאתמול בלילה. תילה, זו בדיחה. תילה, אני... תלם הוקמה כשפרשתי ממשרד הביטחון, כן, מהממשלה, לפני כמעט 5 שנים. אמנם זו הייתה עמותה והפכה להיות מפלגה ברגע שהוכרזו בחירות. לכן זה לא דבר חדש. עם תוכניות שנים קדימה, יש לי תוכניות 10 שנים קדימה בכל תחום. אני אומר לך, גם אם הנבחרת שנמצאת איתי, אני לא לבד, אם באמת אנשים מאמינים שלא עובר את אחוז החסימה, לא באים אליי גם עכשיו, אנשים מצוינים שאני מצרף אותם לרשימה. אבל... עד 4 בפברואר, עם ישראל צריך לדעת מה עומד בפברואר. אני מסכים, ולכן את החיבורים צריכים לעשות עד 4 בפברואר. ואתה אומר, יד על הלב, אני, שר הביטחון לשעבר, המטכ"ל לשעבר של צה"ל, אני לא אבזבז קולות, אני אהיה אחראי. לא אבזבז אפילו קול אחד. אוקיי. עכשיו, תלם בעצם, אם אני מבין נכון, אסטרטגית, איך להסתכל קדימה, אתה במרתון. אתה במרתון, אתה אומר, אני בונה פה פלטפורמה. נכון. שאתה אפילו מסתכל מעבר לבחירות הקרובות. נכון. יהיה המחיר אשר יהיה בבחירות האלה, אתה אומר, זה בסדר, יש לי זמן, אני יכול להיות פה גם עוד 2 שנים. נכון. מה זה אומר? תראה את הנבחרת, תסתכל מי נמצא איתי. אנשים אחד אחד, אנשים מההייטק למשל, שכבר יש תוכנית מה עושים כדי להתגבר על המשבר הכלכלי. אנשים מהרפואה, פרופסור חגי לוין, שבא ואומר, החלטות שם פוליטיות, אני מתגייס לפוליטיקה כדי להשפיע מהפוליטיקה. אתה אומר, גם לא משנה מה יהיה המחיר של הבחירות האלה, אתם תמשיכו לרוץ כמפלגה, גם אם תצטרך לפרוש הפח. חד משמעית, זו מפלגה שבונה כוח, ושוב,
יש לה אג'נדה, יש לה סדר יום, גם מדיני ביטחוני, גם כלכלי, גם חברתי, גם דמוקרטיה ושלטון חוק, גם היחס למיעוטים, יש לה סדר יום בכל תחום, ואכן אני בונה אותה לטווח ארוך. מעניין. שאלה האחרונה, אני רוצה בכל זאת לחזור לשר הביטחון הנוכחי, מי שהיה המנהיג של המפלגה, שאתה היית חלק מהמנהיגות שלה, גם כחול לבן, הפנטזיה הזאת התנפצה לחלוטין. אתה לא מסוגל לסלוח לגנץ, או להבין אותו על מה שהוא עשה? קודם כל... זה מעניין אותי ברמה הפסיכולוגית. תילה, גנץ הוא איש טוב, הוא בא עם כוונות טובות, יש לנו קשר אישי מצוין עד היום. עד היום. זה לא ידעתי. פורסם שנפגשנו. אנחנו מדברים, נו מה? זה לא... קשר אישי מצוין, אבל באופן רציונלי אני אומר, הטרגדיה שנוצרה כאן כתוצאה מההבטחה של כחול לבן, שהייתי שותף מאוד פעיל להקמתה כאלטרנטיבה שלטונית, אנשים מרגישים נבגדים, ולכן גם על זה, גם על זה שדרך אגב, הוא ברגע האחרון על נושא של אי אמון קונסטרוקטיבי, אותו דיווח כן. שדיווח עליו יזהר שי, הניסיון להצביע ב-61 להחליף ראש ממשלה, בני גנץ ברגע האחרון קיבל רגליים קרות, על הדברים האלה, אלה טעויות שמשלמים עליהם. אני הייתי מציע לו לפרוש, הוא נטל אלקטורלי כרגע, אמר אתמול מיקי לוי מיש עתיד, שהוא נטל. כך זה עולה מהסקרים. נטל. כן. עד כדי כך. כן. מדהים. בוגי אלון, אני חושב שבנימה הלא אופטימית הזו נפרד. אני מקווה שתהיה אופטימית עד 4 בפברואר. כולנו מקווים שכולנו נהיה אופטימיים. תודה רבה לך, אדוני, שהגעת אלינו לאולפן הבוקר הזה. תודה רבה.